אוקיי, חברים, ברוכים הבאים לפרק נוסף כאן בפודקאסט שלנו, והיום יש לי אורח מיוחד, היום אני מארח את יונתן וייטפילד, אמרתי נכון. יונתן הוא עורך דין נדל"ן, הולך להיות לנו פרק מעניין בכל מה שקשור להיבט המשפטי בעסקאות נדל"ן. יונתן, מה שלומך? מצוין, מצוין, טוב להיות פה. כיף גדול שאתה כאן, תודה רבה על הזמן שלך. ובאמת, אחד הדברים שלי, קודם כל, עלו לפני בכלל שאני עושה עסקת נדל"ן, זה בוא רגע נבין למה בכלל צריך עורך דין, כאשר אנחנו ניגשים לקנות נכס. אז התשובה העקרונית היא שבסוף מי שמוכר או קונה נכס, זה גם תלוי, נדבר בטח על ההבדלים בין יד שנייה ליד ראשונה, אבל בסוף צריך להבין שיש פה שני אינטרסים נוגדים. מי שמוכר את הנכס, האינטרס שלו אחד, ומי שקונה את הנכס, האינטרס שלו הוא קצת אחר. וחשוב מאוד לוודא שהכל עובר תקין, וזה כמובן לפני שאני נוגע בכל ענייני הנוכלים והבעיות וכאלה. אני מדבר על עסקה רגילה שהמוכרים אנשים טובים והקונים אנשים עוד יותר טובים. בסוף יש אינטרסים נוגדים. המוכרים רוצים לקבל את הכסף כמה שיותר מהר, והקונים רוצים לשלם כמה שיותר מאוחר וכמה שיותר קרוב לקבלת הנכס. סתם דוגמה מהמותן. ויש כל מיני בדיקות שהן קריטיות לבדוק אותן במסגרת עסקה במקרקעין, שאם לא בודקים אותם לפני, הן יכולות לעלות המון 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 כסף אחר כך. וזה מה שנקרא על העסקה הסטנדרטית שבה, כמו שאמרתי, כולם אנשים טובים ואין נוכלים, ואני עוד לא מדבר על הדברים שהם מעבר, שכמובן צריך להיזהר טוב טוב ממי קונים ומה קונים, ולוודא שהנכס מתאים ותואם את היתרי הבנייה ואת הרישומים בטאבו, ובעצם כל הדברים האלה שאלה בדיקות שעורך דין חייב שיעשה לפני עסקת מקרקעין. אז בעיניי, פה זה מתחיל. זה נכון מאוד גם לעסקאות יד ראשונה. זאת אומרת, גם בעסקאות יד ראשונה נראה לנו שאנחנו קונים מקבלן, ויש לנו איזושהי אחריות עקרונית, אז איזה ערך כבר יכול להיות? אז יש ערך מאוד מאוד משמעותי. כשקונים, שוב פעם, מקבלן, מיזם. כשקונים מיזם, האינטרס של היזם, כמובן, הוא לצמצם את ההתחייבויות שלו ככל הניתן, ואת האחריות שלו ככל הניתן. ובסוף, אם הדירה גמורה ומוכנה, וראיתם בדיוק מה אתם מקבלים, אז האחריות והדברים שהוא אחר כך יצטרך לעמוד ולתת עליהם מענה ודגש, הם כמובן קטנים יותר. אבל אם קונים על נייר, ורובנו, או הרוב הגדול של מי שקונה היום דירות בשוק החופשי מקבלנים, קונה אותם במצב של על הנייר, שם זה קריטי. שם זה קריטי כי אתם חותמים על נייר ומראים לכם הדמיות מאוד מאוד יפות, אבל הבסיס של ההסכם שחותמים עליו הוא שההדמיות האלה לא שוות שום דבר. הן לא מחייבות, אין להם שום חובה משפטית, וכמובן שכל מה שמופיע בהסכם גובר, ומה שלא מופיע בהסכם לא קיים. אז גם זה עניין בפני עצמו. אני רוצה רגע באמת לחדד, כי אתה באמת לקחת את הנושא וחילקת את זה לעסקאות יד שנייה ולעסקאות יד ראשונה. אז אני רגע אחדד באמת את הנושא. למה אנחנו שמים פה דגש על דווקא בעסקאות יד ראשונה, שעדיף ונכון גם לקחת עורך דין שייצג אתכם ויעבור על החוזה מטעם הקבלן, מכיוון שכאשר אני ניגש לקנות עסקה יד ראשונה, לא משנה באיזה שלב, אני גם צריך לשלם דבר שנקרא על העורך דין של הקבלן. יש סכום של יכול להיות 5,000 שקלים פלוס מע"מ או סביב האזורים האלה, ואז הרבה אנשים באים ואומרים, כבר שילמתי על עורך דין, הוצאתי כסף של 5,000 שקלים, לא מצליח להבין למה אני גם צריך לקחת עורך דין מטעמי. ופה באמת מה שיונתן אמר, הוא דייק את זה, ואני רוצה גם לחדד את הנושא הזה, זה סופר קריטי, כי אני רואה הרבה מאוד אנשים שניגשים לעסקאות כאלה, ובסופו של דבר, כאשר צריכים לקבל את הדירה, אז פתאום מתגלים כל מיני בעיות, ומשלמים על זה במה שנקרא במחיר הרבה הרבה יותר יקר, אז שימו לב ושימו לב לדגש הזה. אני עוזר ואני מגבה אותך לחלוטין, אני חושב שזה נכון. אני גם אגיד יותר מזה, הוא לא רק ששילמתם ואתם לא מבינים, הוא לא מייצג אתכם. אתם חותמים על זה בהסכם, שהעורך דין שמייצג את היזם, אגב, אסור לו חוקית לייצג גם אתכם, ברכישה של דירה מקבלן, מיזם,
ולכן הוא לא מייצג אתכם. אמנם שילמתם אחוז מסוים של השתתפות בעלות שלו, בהתאם לחוק המחר היא מוגבלת, היא בערך 5,000 שקלים פלוס מע"מ באמת, אבל התשלום הזה לצערנו, לא מקנה לכם שום ייצוג על ידי עורך דין היזם, וכמו שאמרתי, האינטרס שלו הוא הפוך לחלוטין, אז כן, אז זאת לחלוטין לא סיבה להימנע מעורך דין, להפך. לחלוטין. ועכשיו, אם באמת אנחנו לוקחים את זה לכיוון של דירות יד שנייה, אז באמת הזכרת את הנושא שיש בעצם אינטרס לצד של המוכר, מצד אחד לקבל את הכסף כמה שיותר מהר, מצד שני יש אינטרס לקונה שאולי לעמוד באיזשהו הסדר תשלומים, לצורך העניין, אני בטח ובטח אם אתם לוקחים מימון לקניית הנכס, והיום 99.9 מהעסקאות נעשות על ידי לקיחת מימון, לקיחת משכנתה, וסתם אני אזרוק איזושהי נקודה באוויר שאפילו הרבה אנשים לא שמים לב אליה, לצורך העניין, אני זוכר שאני קניתי את הנכס שלי, ואני קניתי אותו בצמוד לחגים. ואז יוצא מצב שאם אני באמת לא לוקח עורך דין מהצד שלי, שיוודא את הדברים האלה, ויוודא מבחינת התשלומים אני יכול לעמוד בהם, ומה זה אומר לעמוד? שבכלל הבנק משחרר לי את הכסף. כי אם אנחנו עכשיו נכנסים לתקופה של חגים, והבנק לא עובד, זה אומר שיכול להיות מצב שאתם באיזושהי הפרה של חוזה. ולכן זה סופר קריטי, גם במצבים האלה, להיעזר בעורך דין שייצג אתכם, שיוודא את התנאים שלכם, שאתם יכולים באמת לעמוד בהסכם עצמו, שיהיה איזשהו דו-שיח ביניכם לבין העורך דין, ולכן אנחנו אומרים כאן, יכול להיות שזה לא נאמר בצורה מספיק ברורה, כאשר אתם ניגשים לקניית נדל"ן, צריך עורך דין שייצג אתכם, ועורך דין של הצד השני, לא משנה אם גם אתם קונים את הנכס הזה בעיניי, גם מבן משפחה, זה לא הדברים שעליהם צריך לחסוך. לגמרי, אני גם אחזק אותך ואני אגיד שיש חשיבות לבדיקות שמבצע העורך דין. צריך להיות שיח טוב ביניכם לבין העורך דין. אתם צריכים, עורך דין הוא איש אמון שלכם, ולכן אתם צריכים לבחור אותו אחד על בסיס הקשר הבין אישי והיכולת באמת לדבר איתו ולקבל את ההרגשה שהוא מגבה אתכם ושהוא עושה את כל הבדיקות ואת כל העבודה מאחורי הקלעים, כי זה התפקיד שלו, על זה משלמים. חלק מהעבודה היא באמת טיוטות ההסכם, אבל יש הרבה מאוד בדיקות אחרות שאתם צריכים לוודא שהעורך דין מבצע אותם בעבורכם מאחורי הקלעים, בודק את ההיתר ובודק רגע את הרישום בטאבו ומי המוכרים, ושהנכס לא מופיע במרשם של הבתים המסוכנים. יש עוד כל מיני בדיקות שהעורך דין צריך לעשות מאחורי הקלעים, ולגיטימי לחלוטין, מה שנקרא, לבקש עדכון ממנו, לשאול מה הוא בדק, מה הוא לא בדק, האם מופיע, לא מופיע, וכאלה. ואלה רגע הבדיקות של מה שנקרא מאחורי הקלעים. חוץ מזה, יש גם את הטיוטה, את הסכם המחר, שעליו באמת עושים את המשא ומתן. בדרך כלל, כשאתם רוכשים נכס, אז המקרה הטוב הוא שלוחצים ידיים על מחיר, אבל משאירים את העניין של לוח התשלומים לעורכי הדין לטפל בזה, ובצדק. למה בצדק? כי לפעמים למוכרים יש משכנתה, ואת המשכנתה צריך לסלק קודם, ולפעמים יש איזשהו משהו אחר, איזושהי מגבלה אחרת, הלוואה לבן משפחה, הערת הזרה, אם יש פרויקט של פינוי-בינוי, זה גם יכול להשפיע. כל הדברים האלה הם דברים שבעצם משפיעים על לוח התשלומים של עסקה, ולכן חשוב שעורך דין מטעמכם יעבור על הדברים. כמובן, מעבר לכל הטיוטה והלוח תשלומים וכל הבדיקות האלה שדיברנו עליהם, אם במקרה יש פרויקט של פינוי-בינוי או של התחדשות עירונית, אז כמובן גם לעבור על ההסכם הזה, להבין מה המשמעויות, מה נדרש כדי להיכנס בנעלי המוכרים בעצם. לפעמים זה רק חתימה ולתאם וכאלה, ולפעמים זה עולה כסף, הסיפור הזה. זה יחסית חדש, זה הולך ותופס תאוצה הסיפור הזה. שבעצם בן אדם מוכר את הדירה כאשר היא בתהליך של פינוי-בינוי, כי הוא רוצה באמת, לא יודע, רוצה למכור את הדירה ורוצה גם כמובן למכור אותה ביוקר, כי היא נמצאת כרגע בתהליך של פינוי-בינוי, אז אתה בא ואתה אומר לנו, שימו לב לעניין הזה, כי יכול להיות שפה עוד יותר אנחנו צריכים לשים את תשומת הלב שלנו. חד משמעית, כי בעצם יש פה שני הסכמים.
יש הסכם עם המוכרים, שהוא הסכם מחייב לכל דבר ועניין שעליו דיברנו, אבל יש גם את ההסכם של הפינוי-בינוי, שגם עליו צריך להסתכל ולראות שאין שם משהו חריג, ושבאמת באיזה שלב הם נמצאים. בשלבים מאוחרים יחסית זה יכול לגרור עלויות גדולות. גם בשלבים מוקדמים, לאחרונה אנחנו צופים במצב שבו עורכי דין שמייצגים דיירים בפרויקטים של התחדשות עירונית, גובים עלויות לא קטנות כדי להחליף בין המוכר לבין הקונה. זאת אומרת, המוכר חתום על ההסכם, והקונה בא ואומר, אני רוצה להיכנס בנעליו לכל דבר ועניין, כי אני קונה את הנכס. ופתאום הוא מגלה שיש לזה עלות מאוד משמעותית לאירוע הזה. לאחרונה אנחנו נתקלים בזה יותר ויותר, ברמת כמה אלפי שקלים. זאת אומרת, לא עלות זניחה בכלל. בטח בדירות יותר זולות, אז המחירים עדיין כאלה, וזה מאוד מאוד מפתיע. הפתעה לא נעימה למישהו שקונה דירה ולא בדק את זה לפני. אז גם זה משהו שעורכי דין שמייצגים בעסקאות יד שנייה, חלק מהבדיקות שצריך לעשות אותם, זה כמובן לדבר עם עורך דין הדיירים, לוודא באיזה סטטוס הפרויקט נמצא, אחרי שעוברים על ההסכם בזריזות, ובאמת לוודא איתו רגע מה הדרישות שלו כדי להחליף בין המוכר לבין הקונה. אז מה שנקרא, זאת ועוד בין יתר הדברים. אז תראה, לא רק שאתה בא ופורס בפנינו את העניין המשפטי שכל אחד צריך לקחת לתשומת ליבו ולפני שהוא ניגש בכלל לעסקת נדל"ן, אלא אתה גם בא ואומר כאן את התכנון הפיננסי הנכון המקדים. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים רוצים לעשות איזושהי עסקה ופשוט רצים לעשות ולא שמים לב לכל העלויות הנוספות. זה בטח כמה וכמה פעמים שאני מדבר פה בפודקאסט הזה, לתכנן מראש ולשים כסף בצד לבלת"מים וכל מיני דברים שאתם חושבים שלא יעלו, אז להשאיר את הדברים האלה, כי אין מה לעשות. אם אתם ניגשים לעשות עסקת נדל"ן, זה חלק מהמשחק. ונגעת גם בעוד נקודה שלי מאוד חשוב לבוא רגע ולציין, מתי נכון בכלל לפנות לעורך דין נדל"ן שייצג אותי. האם זה כבר אחרי שנעשתה לחיצת יד? האם זה בכלל לפני שאני מחפש דירה? בוא תראה לנו ככה. אז התשובה העקרונית, ומה שנקרא, הכי לא טובה לי, אבל אני אענה אותה בכל מקרה, כי היא הכי טובה ללקוחות, וזה בסוף מה שמעניין אותנו. בדרך כלל לעורך דין שמייצג אתכם, אתם משלמים באחוז מתוך העסקה. בדרך כלל זה מסתובב סביב 0.5%, בסדר גודל, אבל בגדול זה התשלום, והוא לא מאוד משתנה לכאן או לכאן, ולכן האינטרס של הקונים, אתם, הוא בעצם להפעיל את העורך דין כמה שיותר מוקדם. תפעילו אותו כמה שיותר מוקדם, הוא ייכנס לעניינים כמה שיותר מוקדם, גם אם זה רק להיות ברקע ולתת תמיכה או שאלה או זמינות לכל דבר שיעלה. זה לאו דווקא הבדיקות האלה שדיברנו עליהן קודם, אבל שווה להחליף איתו מילה ושהוא יהיה זמין. אם הגעתם לנכס והוא נכס מדהים, אבל יש לו איזושהי גיבנת, בעיה, תקלה, משהו שככה אתם לא בטוחים לגביה, ואתם רוצים מישהו להתייעץ איתו שנייה לפני שאתם, איך אמרת, לוחצים יד למוכר, אז עורך דין נדל"ן הוא הבן אדם הקלאסי לזה. זאת אומרת, להתייעץ איתו, הוא כנראה ראה עסקה או 2 או 3 בחייו. מעטים הדברים שמצליחים להפתיע אותי בעסקאות יד שנייה, ולכן כנראה שנפגשתי בבעיה הזאת או בדבר הזה קודם, ואז אני ידע לתת ככה תמיכה ממש בשיחת טלפון קצרה, ולהיות שמה לכל שאלה ולכל דבר שעולים בדרך. יותר מזה, אם אתם עושים איזשהו סיור שטח כזה של לחפש דירות, ואתם צריכים לבחור בין 2, 3, 4 דירות שראיתם, אז גם זה. זאת אומרת, אפשר להתלבט, לפעמים יש מעבר לאינטרס הכלכלי שאלות לכאן או לכאן. אני לא יודע, אני אומר מראש, אני לפחות לא יודע להגיד האם הדירה בבן גוריון, פינת אבן גבירולי יותר טובה מהדירה ברחוב רוטשילד, פינת זה, כי בסוף זה עניין סופר אישי ומסחרי. אבל אני כן יודע להסביר מה המשמעות של הערה כזאת או אחרת שקיימת, או מה המשמעות מבחינת קונים שנכנסו לנכס והסוחר אמר, כן, אבל אני יוצא רק בנובמבר שנה הבאה, אתם יודעים את זה, או כל מיני דברים שכאלה, או נכנסתי לדירה וגיליתי סוחר, והסוחר אומר, כן, לא חתמתי עם המוכרים על הסכם שכירות כבר 3 שנים. זאת
זאת אומרת, אני גר פה כבר 3 שנים, אני משלם, הכל בסדר, ואני בלי חוזה שכירות. אז כל מיני, סתם, דוגמה מהמותן של שאלות שהתקשרו אליי לקוחות, דקה אחרי הסיבוב דירות, ואמרו, רגע, כמה זה בעייתי האירוע הזה? אז חזרה לשאלה הראשונית שלך, התשובה העקרונית היא כמה שיותר מוקדם, עורך דין בעיניי צריך להכניס כמה שיותר מוקדם לעסקה הזאת, ומכיוון שהשכר שלו כבר אמרנו מוגדר, אז זה אפילו כדאי. זהו. מדהים. כן, יש לו קצת ניסיון, הוא ידע לעזור. מדהים. עכשיו, תראה, סיפור שהגיע לאוזניי, סיפור מאוד מצער, על בעצם אדם שהלך וראה נכס, מאוד מאוד אהב את הנכס הזה, והמתווך ככה, מה שנקרא, שכנע, קצת שידל, או קצת עזר, בוא נגיד ככה, שגם הקונה וגם בעצם המוכר יחתמו על זיכרון דברים. כלומר, יעשו זיכרון דברים ויחתמו על זיכרון דברים, שבו שני הצדדים מסכימים על המחיר, והצד המוכר, מה שנקרא, יוריד את המודעה, יפסיק להראות את הנכס לקונים פוטנציאליים, ומה שנקרא, הנכס למעשה מובטח לצד של הקונה. וזה סך הכל סיטואציה שנשמעת מאוד הגיונית, לגיטימית, אנחנו רוצים את הנכס, גם הסכמנו על המחיר, מה שנקרא לחצנו יד, שזה גם עניין שהוא מאוד מעניין וחשוב, האם באמת לחיצת יד איזשהו משהו שהוא מחייב, ולמעשה יש פה, אני כבר פותח את הדיון, למעשה יש פה 2 תקלות. תקלה הראשונה זה הזיכרון דברים שתכף יונתן יפרט, והתקלה השנייה, האם בכלל מתווך חוקי, משפטית, האם בכלל מותר לו להיות מעורב בכל העניין הזה? אז היו פה 3 שאלות. אני אתחיל דווקא מהראשונה, שאני חושב שהיא פיקנטריה מאוד מעניינת. האם לחיצת היד מחייבת או לא? מה שנקרא, נתחיל משם ונמשיך לזיכרון הדברים ולמתווך. אז התשובה העקרונית היא שלחיצת היד היא לא מחייבת. עסקה במקרקעין מחייבת כתב, בסדר? מחייבת התחייבות בכתב. ולכן לחיצת היד ברור לשני הצדדים שהיא סגירה עקרונית, זאת אומרת היא כן מחייבת ברמת ההתחייבות הראשונית, אי אפשר לבוא ולהגיד שבעצם החלטנו שאנחנו לא קונים דירה בכלל וסתם בזבזנו לך את הזמן, זה יהיה קצת פחות וזה קצת חוסר תום לב, אבל כן אפשר לבוא ולהגיד שלחצנו יד ואחר כך גילינו שיש בעיה, גילינו יש בעיה עם המימון של העסקה, גילינו עם כל דבר אחר, אז התשובה לזה היא שזה לגיטימי וזה בסדר לגמרי. אנחנו לוחצים יד, במרכאות, בעצם על העסקה שהציגו לנו. ואם גילינו אחר כך משהו אחר, גילינו משהו שונה שסותר את מה שהציגו לנו, אז זו סיבה מאוד טובה לקחת צעד אחורה. שלב הבא זה זיכרון דברים. זיכרון דברים באמת הרבה פעמים מגיע מהכיוון של מתווכים, שמתווכים, הרצון שלהם לנעול את העסקה הוא תמיד הרבה יותר חזק מהרצון של כולם, מזה הם חיים. אבל, והנה אבל, זיכרון דברים, ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה שאני יכול להגיד את זה, למצלמה, הוא הדבר הכי נורא שאתם יכולים לעשות. ולמה? זיכרון דברים הוא הסכם מחייב לכל דבר ועניין, שבעצם נעדר את כל הפרטים. חסרים בו הפרטים שאנחנו מכניסים בעסקת מקרקעין סטנדרטית. אז נכון, כתוב בו המחיר, אבל לא כתוב בו איך ולמה וכנגד מה, ומה קורה אם לא משלמים, ומה קורה אם המוכר לא מוסר לי את הנכס בזמן, ומה קורה אם יש משכנתה, וכל הדברים האלה הם דברים שלא מופיעים בזיכרון דברים, והבעיה היא שהוא מחייב לכל דבר ועניין. אם חתמתם על זיכרון דברים, התחייבתם לקנות את הנכס. זה הסכם במקרקעין לכל דבר ועניין, ולכן הוא באמת, תימנעו מזה, מהסכמים, בטח במקרקעין, אבל גם בכלל בחיים, מהסכמים מחייבים בקנה מידה כזה, שעורך דין לא עבר עליהם. לא סתם אנחנו עוברים על ההסכם, הסכם במקרקעין כולל את כל הפרטים, איך משלמים ומתי משלמים ולמה ולמי ומה קורה אם לא ומה הצדדים בהסכם, כי לפעמים בהסכם יש יותר משני צדדים, יש בנקים מעורבים ויש מימון שמעורב, כל הדברים האלה, ולכן זיכרון דברים הוא רעיון רע מאוד, תנסו להימנע מזה ככל הניתן. לא אגיד שלא היו לי כאלה בחיי, או שהייתי צריך להתמודד עם כאלה שלקוחות חתמו עליהם,
אבל אני מאוד מאוד ממליץ, כמו שאמרתי קודם, אחד, להכניס עורך דין בשלב מוקדם יחסית, עורך דין מקרקעין שיודע את העבודה, ידע להתמודד עם עסקה גם מאוד מהר אם זה נדרש. היו לי עסקאות שחתמנו ברמה של 2.5 יום. קרה לי, זה לא הנורמה, זה לא הסטנדרט, שלא כולם יצפו עכשיו שזה יהיה המהירות הסטנדרטית, זה לא. אבל כבר היו לנו עסקאות שמכל מיני מגבלות כאלה ואחרות, בדרך כלל בגלל תאריכים ופרקי זמן שהיו צריכים לעבור או לא לעבור או כל מיני כאלה, היו לנו מגבלות שהיינו צריכים לעמוד בהן והצלחנו לעמוד בהן, גם 2.5 יום היה. אבל ב2.5 יום הגענו להסכם סופי, מחייב, כמו שצריך, עם הבדיקות, עם כל הדברים, לא הסכם דברים, זה לא טיוטה. גם המפית הזאת שאתם חותמים עליה בסלון של המוכרים, היא מחייבת, והיא יכולה להיות מאוד מאוד בעייתית. אז לגמרי להימנע מזה כמו מאש מהעניין הזה של... אני רק אצבר את האוזן למה בכלל צריך להימנע מהדבר הזה, כי בסופו של דבר בעסקאות נדל"ן יש עניין שאם לצורך העניין הקונה מתחרט עד תאריך מסוים, או לצורך העניין לא מצליח להעמיד את התשלום המלא, אז הוא מחויב בקנס של לרוב 10%. עכשיו דמיינו מצב שאתם הולכים וקונים עכשיו דירה של 2.1-2.2 מיליון שקלים, חתמתם על זיכרון דברים, או למעשה עורך דין לא וידא את התנאים, או לא בוצע הסכם כשר כמו שנדרש, ועכשיו למעשה המוכר יכול לבוא אליכם בטענות, וההסכם הזה מחייב לכל דבר בעניין. יכול לקחת אתכם לבית משפט, שאתם תפצו אותו בשווי של 10% מהדירה שהייתם אמורים לרכוש. וזה מצב שהוא מאוד מצער, ועדיף להימנע כמה שיותר מהסיפור הזה. וגם באמת נגענו בעניין של מתווכים, חלילה אנחנו לא רוצים, לא מגיעים לשום ציבור כזה או אחר, או להשמיץ ציבור כזה או אחר, מתווך לא צריך להיות חלק בעניין הזה. אין שום סיבה שמתווך יהיה בכלל בסיטואציה של תחתמו על זיכרון דברים, או שבואו נסגור את זה מהר. המתווך יש את האינטרס שלו, והוא לגיטימי והוא בסדר, אבל כמובן תשמרו על הצד שלכם, גם אם אתם בצד של המוכר, וגם אם אתם בצד של הקונה. אני מתווך טוב, אמור לדעת לייצר עסקה ולהביא את הצדדים להסכמות, כי מה לעשות, כמו שאמרתי קודם, בעסקה במקרקעין האינטרסים הם נוגדים, ומתווך טוב שיודע לעשות את העבודה, אמור לדעת לייצר עסקה. אבל התפקיד של המתווך נגמר ברגע ששני הצדדים לחצו ידיים, והוא מעביר לנו את הפרטים. אני בדרך כלל מקבל טלפון ממתווכים שאומרים לי, אתה, יונתן, אתה מייצג את הקונים או המוכרים, ובעצם מעבירים לי את הפרטים, ובזה מסיימים עד השלב שבו כולנו מתאספים לחתימה, ואז הם כמובן מצטרפים לחגיגה, אבל באמת התפקיד של מתווך טוב מסתיים ברגע ששני הצדדים לחצו ידיים על העסקה העקרונית, ואז אנחנו לוקחים את השרביט משם. יש פעמים שאנחנו חוזרים חזרה למתווכים וצריכים את עזרתם, הם עדיין בתמונה, וכמו שאמרתי, מתווך טוב יודע לייצר עסקה כזאת, או לעזור לנו בה, אבל ברמת ההסכמים והסגירות והדברים האלה, אז את זה שווה לעשות אחר כך. עוד משפט אחד, לפעמים יש רצון של המתווכים גם להתחיל לסגור כבר את התנאים, מה שנקרא, רגע, אז אתם משלמים כמה הון זמין יש לכם, כמה משכנתה אתם רוצים לקחת, כל מיני כאלה. גם את זה אני מציע בעדינות, לדחות לשלב שבו יש עורכי דין בתמונה. לא כי מתווכים יש להם רצון רע, חס וחלילה, כמו שאמרתי, אנשים טובים ומתווך טוב יודע לייצר עסקה, אבל לפעמים יש מגבלות חיצוניות שמתווך לא מכיר או לא נכנס לרזולוציה הזאת, גם ברמת משכנתה, גם ברמת התחייבויות של המוכרים, גם התחייבויות לצד ג', כל מיני דברים כאלה שכמובן אי אפשר להתקדם בלוח תשלומים בלי להתייחס אליהם בצורה מסודרת. אז זה ככה באמירה מוסגרת. מעולה. עכשיו, באמת בפודקאסט הזה אני מדבר המון על כל עניין של בטח אם אתם עושים עסקת נדל"ן, הפודקאסט הזה מתרכז בעיקר בהשקעות בשוק ההון, אבל גם אני פוזל להשקעות נוספות. ואחד הדברים שאני מאוד מאוד ממליץ לאנשים לפני שהם ניגשים לעסקת נדל"ן, לא רק לפן של עורך הדין, אלא גם להיעזר באדם למעשה בשמאות. וניתן להביא אפילו שמאות מוקדמת. כלומר, לפני שאתם בכלל
חותמים על נכס, אלא ראיתם נכס שמצא חן בעיניכם, המטרה של השמאות המוקדמת, וזה רוב האנשים למעשה חושבים שיש מטרה אחת ספציפית לשמאות המוקדמת, אבל תכף אנחנו נרחיב טיפה יותר, שהמטרה של השמאות המוקדמת זה אכן לוודא שהנכס שאתם רוצים לקנות, שהוא שווה 2.5 מיליון שקלים, אכן תקבלו את ה-2.5 מיליון שקלים האלה מהבנק. כי לצורך העניין, אני מגיע שמאי ויעריך את הנכס ב-2.2, הדלתה הזאת, הפער הזה של ה-300,000 שקלים, זה משהו שאתם צריכו להוסיף להון העצמי שלכם, ואז יש פה באמת בעיה מאוד מאוד גדולה. בטח ובטח, אם הלכתם וחתמתם על הסכם עם עורך דין והכל, אבל לא לקחתם שמאות מקדימה, כי השמאי מגיע אחרי השלב של העורך דין, אז יש פה בעיה מאוד מאוד גדולה. עכשיו, רוב האנשים מסתכלים על שמאות המקדימה, רק אני רוצה לוודא שאכן הבנק ייתן לי הנכס מוערך ב-2.5 מיליון שקלים, כי משם נגזר המימון של ה-70%, או כל אחד כמה שהוא בחר. אבל למעשה אנחנו גם מבינים שלשמאי ולשמאות המקדימה, יש בכלל גם פן גדול ורחב, פן משפטי בכלל, שהוא חייב לוודא בוא נגיד, את הרישום הנכון של הנכס, את החוקיות של הנכס, אז אני אשמח שגם תרחיב על זה, כדי שבאמת המאזנים יוכלו לעורר את תשומת ליבם לעניין הזה. לגמרי. אני מחבר את זה למה שאמרנו קודם, אני מתחיל מהעורך דין. העורך דין צריך להיות איש אמון שלכם, שבעצם מבצע בעבורכם את כל הבדיקות שדיברנו עליהן קודם, כולל ההתאמה להיתר, כולל ההתאמה לרישום הבתים המשותפים, אבל יש סיטואציות שבהן הוא לא יכול לעשות את זה, העורך דין. אחד, אנחנו לא מסתובבים בשטח, אני לא יכול להגיע לכל הדירות שאני מייצג אותן, זה אחד. שתיים, לפעמים יש איזושהי מגבלה כזאת או אחרת משפטית, אנחנו מסתכלים על ההיתר ומשהו לא מסתדר לנו או משהו לא ברור, או אין התאמה מלאה ב100% בין ההיתר לבין משהו שנקרא תסריט בית משותף, שזה הרישום של הדירה בטאבו. אז את כל הדברים האלה בעצם, בשביל זה יש גם שמאות מקדימה. שמאות מקדימה עוזרת גם ברמת זה שאנחנו מבטיחים שאת המימון הרצוי אתם תקבלו לפני עסקה, אבל גם יש פרמטרים שבהם גם אני כעורך דין ממליץ לעשות שמאות מקדימה מהפן המשפטי, כי אין לנו בתיק הבניין את ההיתר המקורי, כי יש לנו משהו בנכס שלא בדיוק ברור לנו, כי יש משהו שנראה כמו הרחבה שבוצעה לנכס, אבל אנחנו לא מוצאים לה היתר, לדוגמה, סגירות או עבירות בנייה כאלה או אחרות, יכולות אחר כך כמובן להשפיע עליכם משמעותית. עורך דין שעושה את העבודה שלו כמו שצריך, צריך להרים דגל ולהגיד, חבר'ה, משהו פה לא נראה לי, אבל כמובן ששמאי ידע להגיד את זה במקום, ברגע שהוא מבקר בדירה. אתם לא תמיד תדעו. לפעמים מישהו סגר מרפסת והכניס אותה כל כך יפה לתוך הסלון, שהיא נראית חלק אינטגרלי לחלוטין מהסלון, אבל בפועל הוא סגר מרפסת, וזאת עבירת בנייה. זאת עבירת בנייה שהיום ברוב העיריות אין לה אכיפה, אבל כן יש לה משמעות פיננסית מול הבנק. אז זאת דוגמה ככה הכי פשוטה שיש, לזה שגם שמאות מוקדמת זה רעיון לא רע בכלל, בחלק מהעסקאות אפילו הכרחית, ויש עוד בדיקה אחת ששווה לשקול אותה, אם כבר אנחנו מדברים על עסקאות יד שנייה, והיא בדק בית. בדק בית סליחה שאני לוקח את לא, בטח, חופשי. אבל בדק בית היא גם בדיקה ששווה לעשות אותה. בדק בית בעצם בודק את המצב הטכני של מערכות הנכס, בין אם זה חשמל ונזילות וכל דבר וניקוז ואינסטלציה וכל הדברים האלה שבעצם בודקים בנכס לפני. יש דירות שאנחנו מגיעים והן חדשות לחלוטין, והמוכר מספר שהוא עשה ממש לפני 2.5 את השיפוץ והחליף הכל, אז לא תמיד בטוח שחייבים, אבל רוב הדירות שקונים, בטח להשקעה, ופה בעיקר אנחנו מדברים על השקעות, אז הן לא חדשות מהניילון, ואתה לא רוצה לרכוש נכס ולהתעורר עוד שנה או שנתיים ולגלות נזילות משמעותיות או בעיות כאלה ואחרות, שאם היית עושה בדק בית עם איש מקצוע, ייתכן שהוא היה עולה על זה. אגב, לא תמיד. יש לי עסקה כזאת עכשיו שגם הבדק בית שם לא עלה ב100% על הכל. ובשביל זה דיברת קודם על הבצם, על
בצ"ם זה ראשי תיבות של בלתי צפוי מראש, אני איש צבא בעברי, אבל בעצם את הכסף הזה ששמים בצד, שמשמש גם לדברים האלה שהם באמת סופר חשובים, אז גם שמאות וגם בדק, שתי בדיקות חשובות. תתייעצו עם העורך דין, הוא ידע להגיד לכם בעסקה הספציפית שלכם מה כדאי, לפעמים שניהם, לפעמים רק אחד. מדהים. עכשיו, בואו נעבור לדבר על דברים טיפה יותר משמחים. בואו ניקח באמת סיטואציה שיש איזשהו אדם שלאורך החיים שלו רכש כמה וכמה דירות, נמצאות כרגע בבעלותו לצורך העניין 2-3 דירות, והוא מעוניין להעביר את אחת הדירות שיהיו כמתנה למעשה לבן שלו. לבן שלו אין בכלל דירות, זה דירה שהוא רוצה, בוא נניח דירה להשקעה, להעביר את הדירה הזאת לילד. האם יש בכלל לדבר הזה מיסוי? האם בכלל הבן אדם יכול לעשות את זה? מה זה אומר? מה ההשלכות על אותו ילד צעיר שעכשיו קיבל דירה במתנה? אני אשמח שתרחיב על הנושא הזה. בשמחה. אז אנחנו נתחיל מזה שהדירה, נצא מנקודת הנחה שאין לה משכנתה, כי אם יש לה משכנתה זה כמובן טיפה יותר מורכב, וצריך לטפל בזה מול הבנק, ומקבל הנכס, צריך להבין האם הוא לוקח את המשכנתה עליו או לא, וזה כמובן הופך את זה טיפה יותר מורכב. סיטואציה כזאת היא, מה שנקרא, תתייעצו עם עורך דין. כן. תעשו את זה בכל מקרה, אבל תתייעצו עם עורך דין. אבל עסקת מתנה סטנדרטית, שבה בעצם יש לנו דירה שהורה רוצה להעביר לילד, או ילד רוצה להעביר להורה, זאת אומרת, העברה כזאת היא אפשרית, היא בעצם עסקת מחר, שבה לא עובר כסף, לא עוברת תמורה מיד ליד, השם הפורמלי של זה מחר ללא תמורה, ובעצם עסקה כזאת היא מבוצעת כשהורה, נלך על המקרה הקלאסי, הורה מעביר לילד נכס, לא צריך פה הסכם מחר, מספיק תצהירי העברה, תצהירים שבעצם ההורה מצהיר שהוא מעביר והמקבל מצהיר שהוא מקבל, ומבחינת מיסוי יש פה חשיבות. למה יש פה חשיבות? כי אין פה פטור מלא ממס. למעביר, עיין ערך ההורים במקרה שלה, בדוגמה שלנו, הם פטורים ממס שבח, אבל המקבל הנכס בעצם אמור לשלם שליש ממס הרכישה שהיה אמור לשלם על דירה שכזו. עכשיו, למה זה משמעותי? כי אני שמעתי שדיברתם פה, מה שנקרא, פעמים קודמות, על מדרגות של דירה יחידה ועל פטורים כאלה ואחרים, אבל אם יש לנו דירה שהשווי שלה הוא מעל תקרת הפטור, זאת אומרת 2 מיליון שקלים ומעלה, אז יש עליה מיסוי, בסדר? ואומנם המיסוי הוא מיסוי מוטב, לדוגמה שלנו, אם המיסוי אמור להיות 300 שקלים, אז מקבל הנכס יצטרך לשלם שליש מהמס שהיה צפוי על הדירה הזאת, ובדוגמה שלנו 100 שקלים. אז אם הדירה היא פחות מ2 מיליון, סיכוי מצוין שהמקבל הנכס גם לא יצטרך לשלם מס על העסקה. אבל אם היא מעל 2 מיליון והיא חווה במס רכישה, אז יש הטבה מאוד משמעותית, זאת אומרת, מקבל הנכס צריך לשלם רק שליש ממה שהוא היה משלם אם הוא היה קונה את הנכס הזה בשוק החופשי, אבל עדיין הוא צריך לשלם, צריך לשים לב לזה, כי יש איזו נטייה גם בגוגל וגם בכלל בשוק לדבר על עסקאות מתנה כעסקאות פטורות ממס, זה לא נכון, וצריך לשים לב לנקודה הזאת. אחר כך, מי שמקבל את הנכס, יש מגבלות כאלה ואחרות, זאת אומרת, הוא לא יכול למכור אותה, לא ב4 שנים לאחר שהוא קיבל אותה, אחר כך הוא כבר יוכל לעשות בה כשלו ולמכור אותה וליהנות מכל הפטורים וכאלה, אבל זה לא עניין של אינסטנט. העברה מאב לילד או להפך, בעצם בסיטואציה כזאת לא פותרת אותנו, אי אפשר שהילד יגלגל את זה הלאה וימכור את זה לשכן וכולם ייהנו מפטורים ממס, לצערנו זה לא עובד ככה, ויש איזושהי תקופת צינון שהנכס הזה צריך להיות אצל הילד לפני שאפשר לגלגל אותו הלאה. אז זה בחצי מילה. רק עוד משפט אחד, זה לעניין של למי מעבירים. אב לבן, בן לאב, סליחה שאני משתמש במגדר, בת לסבתא, סבתא לבת, זאת אומרת מה שנקרא לינארי, מה שלמעלה למטה, פטור כמו שאמרתי בהתאם למגבלות. כל דבר שהוא הצידה,
אח לאחות, או משהו שהוא מה שנקרא לכיוון הזה, הוא קצת יותר מורכב. שם יכול להיות פטור ממס שבח ולא ממס רכישה, זה משתנה בהתאם לעסקה, ובהתאם למי המוטבים שמקבלים או נותנים את הנכס. אז בסיטואציה כזאת, כמובן, אין דרך לעשות את העסקה הזאת גם בלי עורך דין, אז אין ברירה, חייבים אותו בכל מקרה, אבל בכל מקרה להתייעץ איתו, לוודא שהעורך דין שאיתו אתם מתייעצים, יש לו התמחות במיסוי מקרקעין, ובזה הוא מתעסק. לא כל עורך דין שעובד במקרקעין מתעסק במיסוי מקרקעין ועשה מספיק כדי לוודא שהוא על זה. אז לוודא איתו שהוא על זה, ואז לוודא איתו באמת באופן ספציפי את העסקה הספציפית שלכם, ככל שהיא פתורה או לא פתורה. ופה באמת נכנס העניין של התכנון הנכון, כי הרבה פעמים יש רצון גם להורים, להוריש דירות במתנה או להעביר, ואז פתאום הילד בכלל מגלה שהוא בכלל רוצה לקנות דירה מקבלן חדשה באיזשהו אזור, ואז פתאום הוא צריך להבין שהוא עכשיו משלם בעצם מס רכישה על דירה שהיא הרבה יותר יקרה. אז כאן בכלל כל הנושא הזה של תכנון נכון של העסקאות האלה, זה בכלל משהו שיכול לחסוך כסף, בטח ובטח. גם אם אתם מתכננים למכור דירה, אז כמובן לא ישר לעוף על העניין של באמת, אוקיי, אז יש פה פטור, אני משלם רק שליש מס רכישה, אז בואו נעשה את זה, כי זה יוכל להוזיל עלויות, אלא באמת להפעיל חשיבה ותכנון מוקדם. אני בדרך כלל שואל שתי שאלות כשמתקשרים ואומרים לי, אני רוצה להעביר את הדירה לבן. השאלה הראשונה היא, למה? זאת אומרת, מה קרה עכשיו? מה השתנה בעצם שעכשיו אתם רוצים לעשות מחר ללא תמורה? האם ההורים רוצים לקנות נכס נוסף? האם זה עניין של חלוקת ירושה? זאת אומרת, יש לזה הרבה תשובות לשאלה הזאת. והשאלה השנייה זה מה הילד מתכנן לעשות בשנים הקרובות. זאת אומרת, דיברנו על הורה לילד, אז האם הילד מתכנן לרכוש, קודם כל הוא חייב להיות מעל גיל 18, עוד נקודה ששכחתי להגיד קודם, חשוב מאוד, אבל גם הילד, הוא מתכנן עכשיו בשנים הקרובות לרכוש, כי הוא כבר עם משפחה וילדים, נכס משל עצמו, הוא רשום למחיר למשתכן, כי אז גם זה יכול להיות בעייתי מאוד, וכמובן לפסול את המועמדות שלו במחיר למשתכן, או בכל מחיר מטרה, או בכל התוכניות הממשלתיות הקיימות. אז ככה, אלה השאלות הראשונות ששואלים בסיטואציה כזאת, כי אכן יש לזה השלכות שהן מעבר לפרגן לילד בדירה. בדיוק. תראה, אנחנו חיים היום בעידן, לפחות לי, שקופצים לי המון פרסומות על בוא תקנה קרקע. יש לך רק 100,000 שקלים, יש לך רק 120,000 שקלים, יש קרקע בשרון, צמודה לככה וככה, עם עתודות בנייה ככה וככה, והצפי הוא ל-21 יחידות דיור, תכפילו את זה פי 4, ומה-100,000 שקלים שלך אתה תעשה מיליון. בואו רגע נדבר על כל הנושא הזה, כי כפי שהבנתם בטון דיבור שלי, כמה אני רוצה להזהיר לגבי הנושא הזה, אז אני אשמח לשמוע באמת מה יש לך להגיד, וגם כמובן אנחנו נתייחס גם בהמשך לכל הנושא בכלל של יזמות נדל"ן, כי יש באמת קרקעות שעליהן אפשר לבנות, אבל זה בכלל עולם אחר שלם של יזמות, אבל בואו רגע, כי לצערי הרב אני שומע על המון אנשים נופלים בדבר הזה. אז אני איתך לגמרי. אני אגיד שצריך להיזהר מאוד מאוד מהסיפור הזה. אמנם הייתה חקיקה בשנים האחרונות שמכריחה יזמים כאלה ואחרים שמוכרים קרקעות כאלה, לכתוב שהקרקע לא מאושרת לבנייה ושהיא לא פנויה כרגע וכל מיני סיפורים כאלה. אבל בדרך כלל השיווק של זה הוא באמת מאוד אגרסיבי. יצא לי גם לראות לא מעט, וכמובן שפונים אליי לא מעט לקוחות סביב הסיפור הזה. אבל זה ממש עסקה של צלש טרש. זה מסוכן, זה סוג של הימור, בסדר? ונדל"ן הוא לא תחום למהמרים. אין סיבה, בנדל"ן אפשר לעשות השקעות טובות וחכמות, סולידיות יותר וסולידיות פחות, אבל הימורים זה לא המקום. הימורים תעשו בקזינו, בעיניי לפחות. רכישה של קרקע חקלאית, יכולה להסתיים תוך פרק זמן של 6, 8, 10, 15, 20 שנה באיזושהי קרקע שמופשרת לבנייה. אם היא מופשרת לבנייה
יש לה עלויות נוספות משמעותיות של היטל השבחה ועלויות וכל מיני סיפורים כאלה ואחרים, שכמובן אף אחד לא לוקח אותם בחשבון, כי כשאתם קונים קרקע ב-100,000 שקל, אז מן הסתם כדי להגיע לשלב שאפשר יהיה לבנות על הקרקע, זה לא נגמר ב-100,000 שקל, יש שם עלויות אדירות נוספות, ברמת המאות אחוזים, זאת אומרת לא ברמה של עוד כמה הוצאות קטנות. בעצם אותו בן אדם נכנס ונהיה יזם, זאת אומרת הוא עכשיו קנה קרקע והוא עכשיו צריך לפתח את הקרקע הזאת, להביא את כל העלויות בנייה, את כל ממש להיות היזם, להיכנס בנעליים של יזם, ואנשים לא מבינים את הדבר הזה. לגמרי, וזה מה שנקרא בגוד קייס סנריו, כי זה אומר שקניתם קרקע שאיכשהו הצליחה להבשיל, ואני אגיד בעדינות, בלי לפגוע באף אחד מהיזמים שמוכר קרקעות כאלה, כי אני לא מכיר אף אחד כזה אישית, אז זה לא פרסונלי, אבל בדרך כלל אם זה נשמע טוב מדי כדי להיות, אז זה בדרך כלל זה המצב. ויזם שהוא יזם עם רזומה ועם יכולות פיננסיות, שיודע שתוך 4, 5, 7 שנים הקרקע הזאת ניתן לבנות עליה את מה שהוא מבטיח שאפשר לבנות עליה, הוא ילך לבנק ויקח מימון, או ייקח מימון חוץ-בנקאי. מימון היום זה דבר יחסית פשוט, יש הרבה מאוד גופים במשק שנותנים את זה, אפילו לא מדבר על גופים מוסדיים וכאלה ועל בנקים, אבל אין שום סיבה למכור כל מיני שברירי קרקע כאלה עם הבטחה לדירת מגורים ולהתעסק עם 60 ו-100 ו-200 ולא יודע כמה אנשים, מאשר פשוט ללכת לבנק ולקחת הלוואה על מלוא הסכום ולממן את זה בעצמו וליהנות אחר כך מהרווח האקספוננציאלי שהוא כמובן מבטיח. אז רוב היזמים האלה שמוכרים את הקרקעות בדרך כלל עושים את הרווח שלהם מזה שמכרו את הקרקעות. ולא, אם אפשר היה לעשות את מה שהם מבטיחים, הם בדרך כלל היו עושים את זה בעצמם. אז זה ככה בחצי מילה על קרקעות. אמרתי, במקרה הכי אופטימי, אתם תצטרכו לשלם עוד הרבה מאוד כסף על האירוע הזה. במקרה הפחות אופטימי, נתקעתם עם קרקע חקלאית שמישהו נטע עליה מנגו, ואפילו מהמנגו הזה אתם לא נהנים, ועלות של דונם קרקע מתקרבת בערך מחצית ממה ששילמתם על ה-150 מטר שמהווים כביכול דירת מגורים עתידית, וזה כמובן עוד לפני שדיברנו על עלויות הבנייה ועניינים וכל מיני כאלה. אז באמת מומלץ להימנע. אני אגיד יותר מזה. אני עובד לא מעט עם מלווה משקיעים כאלה ואחרים בשוק. יש היום דירות מגורים שאפשר בסכום כמעט זהה, כמובן לפני מימון, לקנות דירת מגורים להשקעה. עכשיו, דירת מגורים להשקעה, גם אם היא לא עלתה באופן מאוד דרסטי במחיר, ויש מקומות בישראל שעדיין אפשר לקנות דירה עם הון עצמי של 150 או 200 אלף שקל, שזה מה שמשווקים את הקרקעות האלה. אפשרי לקנות דירת מגורים עם מימון, ולהישאר עם דירת מגורים שמושכרת ועושה איזושהי תשואה שוטפת, ובעתיד אולי תעשה איזושהי תשואה הונית של עליית שווי, כי סך הכל שוק המקרקעין בישראל יחסית ממשיך לעלות, ובמקרה הגרוע תישארו ביד עם דירת מגורים שבזמן הזה עשתה תשואה ויצרה ערך וכזה, ואולי תמכרו אותה בעתיד אפילו עם איזשהו עליית שווי כזאת או אחרת, אבל מה שבטוח לא תאבדו את התחתונים. אז זה האמירה העקרונית לגבי קרקעות. מי שרוצה להיכנס ליזמות של מקרקעין, זה לא המקום להתחיל בו. זאת אומרת, תלמדו ותקשיבו לפודקאסטים כאלה, ותקראו ותבינו רגע מה צריך ואיזה עלויות יש ליזם מקרקעין שנכנס לעסקה כזאת, ומה כל העלויות שסביב ומה צריך לעשות, מי הגורמים השונים שאיתם צריך להיות בקשר אם נכנסים לעסקה כזאת, ואז זה סיפור אחר. זאת אומרת, להיכנס לעסקת יזמות, אגב, לא מומלץ למישהו שלא עשה את זה מעולם, זה שוק מורכב ויש בזה הרבה מאוד אי ודאות, אז זה סיפור אחר, אבל לפרק אחר מה שנקרא.
אתה יודע, גם בסוף, כאילו, האבסורד הכי גדול, הרי למה אנשים הולכים ומשקיעים בקרקעות, או למה אנשים מחפשים את ההכפלות המהירות האלה? כי הם מחפשים התעשרות מהירה. וגם בשוק ההון, וגם בנדל"ן, הדברים האלה, אני לא רוצה להגיד לא קיימים, אבל הדברים האלה באמת, זה מתי מעט של מתי מעט, זה הנדיר שבנדיר, שמישהו באמת, הכוכבים צריכים להסתדר כדי שהדבר הזה יקרה, והאבסורד הכי גדול, זה שמי שמחפש את ההתרחשות המהירה, לרוב אף פעם לא מגיע לזה, מאשר בן אדם שמשקיע בצורה עקבית, איטית, יציבה, עושה עסקאות כשרות, ובונה את עצמו צעד אחר צעד, שנה אחר שנה, הם אלה האנשים שבאמת מגיעים לנחלה הזאת, מאשר אותם אנשים שמחפשים את הקיצורי דרך. אנחנו גם תמיד שומעים על ההצלחות. אתם אף פעם לא שומעים על ההוא שקנה קרקעות ב500,000, מיליון וכל מיני סיפורים כאלה, והקרקע עדיין, איך אמרתי קודם, יושבת עם מטע מנגו עליה, שאפילו הוא לא מאבד את המנגו. אז אנחנו לא שומעים את הסיפורים האלה, תמיד מוכרים לנו את סיפורי ההצלחה, על ההוא שקנה קרקע ב150 והיום היא שווה 3 מיליון שקל. כן, אבל זה באמת מטה מעט, וזה ממש ברמה של הימורים. יש את הבחור שנכנס לקזינו, ויש את התמונה שלו בכניסה, עם הצ'ק הגדול, אבל אף אחד לא שם את התמונות של 1,000 איש שנכנסו לפניו, והפסידו הרבה יותר. הרבה פעמים בכלל מה שאני שומע זה שאנשים רוצים לפזר. הם חושבים שעצם זה שהם שמים קצת כסף בקרקעות, אז הם מפזרים. והם לא מבינים שזה מה שנקרא, זה כסף שלא יחזור, כי זה לא פיזור. ככה לא עושים פיזור, לא בעולם הנדל"ן, לא בעולם היזמות נדל"ן, וגם לא בעולם ההשקעות, ולא בהשקעות בשוק ההון. אז באמת, להפעיל ראש, להתייעץ עם הגורמים הנכונים, לחקור, לבדוק, להפעיל חשיבה ביקורתית, שזה בכלל אחד הדברים שאני מאוד מעודד אתכם כאן בפודקאסט הזה לעשות. אני רוצה לסכם את הפרק הזה, אנחנו כבר קרוב ל-45 דקות יותר מדברים, ונתת פה, לדעתי, הבאת כאן פרק פשוט מלא בערך, סופר פרקטי, שבאמת אנשים יכולים ממש לעשות להם רשימה של מה נכון, מה לא נכון, ממה להיזהר, כל מיני דברים שהם חייבים לקחת, וכאשר הם ילכו לעסקת הנדל"ן שלהם, הם יהיו הרבה יותר בטוחים, הרבה יותר ידע. אז אני קודם כל רוצה להגיד לך, יונתן, תודה רבה. זה שהגעת, זה לא מובן לי מאליו, אני בטוח שהמאזינים שלנו קיבלו ערך מאוד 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 גדול. אם יש דברים נוספים שלדעתך אתה רואה לנכון שלבוא ולספר למאזינים, דברים שאולי עכשיו הם קצת מעניינים, אז בשמחה רבה אפשר גם לפתוח את זה. אני נדל"ניסט, תמיד הייתי, תמיד אני מתעסק בנדל"ן מאז שעוד הייתי בצבא קבע, ואני מאמין בנדל"ן, אני חושב שזה אפיק השקעה מאוד מאוד מעניין, בעיקר במדינת ישראל. שמעתי כמה פרקים קודמים, אז אני חושב שאתה מדבר על זה לא מעט, ולכן אני בעד. אבל באמת, תמצאו את אנשי המקצוע שאתם מרגישים בנוח איתם, ותעשו את החיבורים האלה, ותנו להם לעבוד בשבילכם, יחד עם זה שאני, כמובן, גם אתם צריכים לעבוד. אבל באמת החיבורים האלה הם חשובים, ואני חושב שזה הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת בסיטואציה הזאת. מעולה. חברים, תם לו עוד פרק של פשוט להשקיע. יש לכם המון תיאורים, המון קישורים ששמתי לכם בתיאור של הפרק הזה. ממש תרדו עכשיו למטה על התיאור של הפרק. יש שם המון קישורים שאני שם לכם, שתוכלו לקבל עוד המון ידע בכל מה שקשור להשקעות בשוק ההון, להשקעות באופן כללי, שתוכלו לקבל ערך יומי ממני. אז כמובן תיכנסו לתיאור ותראו את כל הקישורים ששמתי לכם. יונתן, רציתי להגיד לך שוב פעם, תודה רבה ענקית, ושיהיה לנו שנה טובה ומלאה. אמן, אמן ואמן.